טוב, אז היי חברים שלי, הגעתם לסרטון בערוץ שלי, ועכשיו אני מראה לכם את הדברים החדשים שקניתי. אז קודם כל קניתי ביצת נידו מחברה, כי אחותי רצתה. יש הפלוטים, כן, היא יותר נעימה משלי. וגם יש לה רעש של נידו. ויש לי כאן את הנידו קורומי הסגול שקניתי. יש לי כבר את זה. ויש לי כאן גם את הקורומי הצהוב. את זה כבר יש לי, אם כבר אמרתי, אם לא, אז לא נורא. יש לי כאן את הקובייה המטורפת הזאתי, כל מיני כאלה, זה לא חדש. ועכשיו יש גם את הנידו הזה. אז יש לי את הפופ-אפ הזה, שהוא פופ-אפ גזר סנאי ורוד, כמו זה, רק הפוך שקיבלתי אותו חדש. יש לי גם את הפופ-אפ הזה שקצת נמחק לו פרצוף, אפשר להגיד שנמחק לו לגמרי. אני מתה עליו. יש לי גם את הפופ-אפ הזה שקניתי היום, שהוא פופ-אפ דינוזאור. יש לו ריח כל כך נדיר. את זה אני מתה עליו. וגם על זה. ואת זה. אני אראה לכם קודם את מה שיש לי ממנו. וגם את זה קניתי חדש. כי לא היה לי אותו. וגם קניתי אותו. כמו הכחול בדיוק. ויש לי גם את זה שקניתי. מגניב מאוד מאוד אהבתי. קניתי עוד כזה, שלחתי וכזה. קיבלתי וכזה. יש כאן את הפיג'ט האהוב עליי, ועוד כל מיני טאבה סקווישים גדולים, וזה לא נכנס. יש לי כאן את זה שקיבלתי, אני אוציא אותם ואני אראה לכם. אני לא הוצאתי, אבל הנה. עצרתי שנייה, תבלו, פשוט הייתי צריכה לעשות משהו. קיצר, אני צריכה לסגור כאן, הצלחתי סוף סוף. אז כאן יש לי את זה. את זה גם קיבלתי חדש. יש גם את זה קיבלתי חדש, ויש לי כאן גם את זה שקיבלתי חדש. אתם שומעים רעשים, זה דודות שלי, אבל תהיו קצת בשקט. דודה ואחות, כן. ויש לי גם את זה, ועצרתי שוב פעם כי קרה משהו. כאן יש לי גם את אלה שאתם מכירים, קיבלתי גם צ'רמים כאלה קניתי. קיצר, קניתי הרבה דברים היום, ואל תשכחו לעשות לי אתגרים, כאילו, כשאתם לא עושים אתגרים, אז כאילו, למה כל אלה? אני רוצה לעשות לכם הרבה אתגרים, שאתם תאתגרו אותי, ולראות אם יש לי, ואם אין לי, אתם ניצחתם, ואתם תקבלו עוקב בחזרה למי שיש ערוץ, והוא יקבל עוקב בחזרה מי שניצח. יש כאן גם את זה שאני מתה עליו. אל תשכחו גם להירשם לערוץ, לתת לייק, ולהפעיל את הפעמון. יש לי כאן גם את כל הקלקרים המנדירים האלה. ויש לי כאן גם את כדורי גלקסיה. הכל מסודר יפה. ושכחתי כמעט את אלה, נחשים והתמיד פופית והתמיד פיג'ט. קיצר, יש לי הרבה דברים, אז בבקשה תעשו את הקרים, ויאללה ביי, אוהבת.